הראשי של תל אביב יפו, הרב ישראל מאיר לאו, בבקשה. עוד סגן ראש העיר, מר אסף זמיר, מנהלת המחלקה, אחיי ורעיי הרבנים, החתנים של פרס הרב קוק לשנת תשע"ז בשני המדורים, חברי ועדות השופטים, קהל נכבד, מוריי ורבותיי. בשורה אחת בבבא בתרא, דף ע"ד, מזמין התניא, סוחר ישמעאלי זקן, מזמין את רבה בר בר חנה, תלמידו של רבי יוחנן, תא, בוא, אך וילכדוכתא, אראה לך מקום, דארעא ורקיעא נשקן אהדתי, שארץ ושמיים נושקים זה לזה, בוא אחריי. הוא הולך ומגיע ויש סיפור שלם, הוא מניח את התרמיל, גלגלו את התרמיל, נעלם, כך הוא חשב, גלגל החמה לקח את זה, אני לא אכנס לכל הסיפור. רק דבר אחד מעניין, בוא ואראה לך מקום שארץ ושמיים נושקים זה לזה, מקום המפגש. אנחנו מוצאים בדיוק בפרשת השבוע מקום אחד כזה, בחלומו של יעקב אבינו, פרשת ויצא. מה הוא רואה? סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. ואז כשהוא מקיץ משנתו, הוא אומר, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. פה המקום הזה ששמו בית אל, זה בית אלוקים, כי פה יש הקשר בין ארץ לשמיים, זה הסולם מוצב ארצה. אני מזכיר זאת לא רק בגלל שזו פרשת השבוע, אלא בגלל שזה פרס הרב קוק. הוא האיש שהציב את הסולם שעל פיו ארעא ורקיעא נשקן אהדתי. הקשר שלו לארץ ישראל הוא היה הקשר שניתן לה על ידי אלוקי ישראל לעם ישראל. כשאומרים לו ליעקב בחלום הסולם, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך איננה ולזרעך, ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה ונדרכו בך וכולי, ואז הוא מקיץ משנתו ואומר זה בית אלוקים. ופה הסולם מוצב ארצה, הוא רואה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. האיש שתרם בדורות האחרונים, יותר מכל אדם אחר אולי, להצבת הסולם הזה שמחבר ומקשר ארץ ושמיים, זה לא סתם אדמה, זה לא עוד ארץ, זה לא עוד אחת מ-193 המדינות שדגליהן מתנוססים בחזית בניין האום בניו יורק. המגן דוד הזה הוא לא עוד אחד מ-193, זה המקום שבו שער השמיים, ארץ ורקיע שם, הם ביחד, מתחברים. לחבר ביניהם, בין המקום, בין העם, לבין אדון עולם, זה היה כוחו וייחודו של מרן הרב קוק זכר צדיק לברכה. אני לא זכיתי להכיר את שני מקבלי הפרס במחקר ועזר תורניים, פרופסור חיים מיליקובסקי ופרופסור זוהר עמר. אבל אני זכיתי להכיר מקרוב את שני מקבלי הפרס במחקר התורני המקורי, בספרות התורנית המקורית. במילה אחת רק, כי זמני מוקצב, ידידי הרב שלמה דייחובסקי שליטה, חבר בית הדין הרבני הגדול, ישבתי איתו בבית הדין 15 שנים. כ-5 שנים, קצת פחות, בבית הדין המיוחד של הרב הראשי בתל אביב יפו, ואחר כך 10 שנים בבית הדין הרבני הגדול. אני לא מתאר את בית הדין הגדול, לפחות בתקופה זו, בלעדיו. אין בלעדיו. הפסיקה שלו, האומץ שלו, ההתמדה שלו, הנחישות שלו, הישרות שלו, הידע שלו, בלתי רגיל. ואני שמח ומאושר שאני יכול להיות בערב שבו הוא מקבל את פרס הרב קוק. הרב מרדכי גרינברג שליט"א, הרב הגאון ראש ישיבת קרן ביבנה, מכיר אותו משנים, עוקב אחריו, ואני חייב לומר, מי שנכנס לנעליו הגדולות של ראש הישיבה ומייסדה, ראש הישיבה הראשון של ישיבת ההסדר הראשונה, הגאון הרב חיים יעקב גולדוויכט, זכר צדיק לברכה,
נכנס לי מעליו, אולי תלמידו, הרב מרדכי גרינברג, מוטי, כפי שקרא לנו. ועומד בראש הישיבה, הוא מעמיד תלמידים הרבה. ויש לה לישיבה הזאת פרות, ענפים ופירות בכל רחבי הארץ. ובספרות התורנית, אני מברך את חבר השופטים, חברי ועדת השופטים, שמצאו לנכון לאתר באתרה של הרב קוק את שני חבריי בספרות התורנית המקורית ואת הפרופסורים ששמעתי וקראתי על מה הם מתייחסים לדעבור ליבי, אינני מכיר עדיין אישית, מודה לכם ומאחל לכם עוד ירבו בסביבה דשנים ורעננים יהיו להגיד, להגיד כי ישר השם, להמשיך להגיד בכתב, בעל פה, להעמיד תלמידים הרבה, להגדיל תורה ולהאדירה, ובדור הזה דמותו המהירה של רב קוק וממשיכיו ונושאי שמו, תלמידיו ואלה הזוכים בפרס הנושא את שמו, הם אשר ירבו את האהבה הגדולה בינינו לבין עצמנו ויציבו את הסולם שגם אם הוא מוצב ארצה, ראשו יגיע השמיים. תודה.